מה גרם לזה שאתה פתאום עשית איזה שינוי באורך החיים שלך, והחלטת פתאום לחזור בתשובה, ועד כמה שאני הבנתי ממך בשיחה שהייתה לך קודם, שאתה באהבה ובכיף והתחזקת, לא שפתאום מישהו שמשך אותך, ואתה הלכת לכיוון הזה כבר, זה תהליך של שנים, שאתה ממסורת, וזה הפך להיות אחר כך קצת יותר וקצת יותר, והיום אתה כבר לא מעניין אותך כדורגל, זה מפתיע אותי.